היי, אני אילה, סטודנטית בחוג לחשבונאות. ברוכים הבאים. החוג לחשבונאות באוניברסיטת תל אביב נוסד בשנת 1967 ומכשיר מדי שנה כ-180 בוגרים ובוגרות. הבוגרים במסלול הופכים בין היתר לרואי חשבון, חשבים ומנהלי כספים. תוכנית הלימודים נמשכת 3 שנים ונלמדת במתכונת דו-חוגית בשילוב עם חוג אחר מרחבי הקמפוס. סטטיסטיקה, פסיכולוגיה, מדעי המחשב ועוד. כמו כן, החוג מציע מסלול של לימודי שנת השלמה. תלמיד שמסיים את לימודי התואר הראשון ושנת ההשלמה פטור מ-13 בחינות של מועצת רואי החשבון וניגש לשתי בחינות סופיות בלבד. מה שאני אוהבת במיוחד בחוג זה את השילוב בין תיאוריה ופרקטיקה. למשל, בחרנו שתי חברות ציבוריות ויישמנו עליהן מודלים ומחקרים שלמדנו. השילוב הזה בין המחקר והשטח מכין אותנו מצוין לעולם האמיתי. עזרתי לי כאן עם מי שכן, אחרי שלימדתי שם באחד מ10 בתי הספר למנהל עסקים הטובים בארצות הברית. זו השנה החמישית שאני מלמד כאן, וללא ספק הרמה כאן היא הכי גבוהה שיש במונחים בינלאומיים. אנחנו נותנים כאן הרבה יותר מלימודי חשבונאות נטו. אנחנו שמים דגש גם על הצד המחקרי וגם על הצד הפרקטי. לצידי ולצד חוקרים נוספים, מלמדים כאן מורים ממשרדי ראיית החשבון המובילים בארץ. השילוב של הסתכלות אקדמית וניסיון מהשטח הוא שילוב מנצח שנותן יתרון גדול לסטודנטים. הבוגרים שלנו מובילים בשיעורי המעבר של בחינות המועצה. מעל 90% מהם עוברים אותן בניסיון הראשון. רובם ככולם עושים התמחות במשרדי הביג פור, ולאחר מכן משתלבים בתפקידי מפתח במשק הישראלי. למדתי כאן בתל אביב חשבונות וכלכלה. מיד בתום הלימודים התחלתי לעבוד באחד מ5 המשרדים הגדולים במדינה, במשרד BDO זיו הפט. במקביל ניגשתי לבחינות המועצה, סיימתי להצטיינות, ובשנת 2011 הצטרפתי כשותף למשרד. בעיניי ללימודים כאן יש 2 יתרונות בולטים. היתרון הראשון זה רמת הסטודנטים הגבוהה, מה שמבטיח לימודים בסביבה איכותית מאוד. היתרון השני זה החיבור של הפקולטה לשטח. יש כאן סגל מרצים מצוין, שמעבר לרמה האקדמית שלו, הוא מגיע מהפרקטיקה. כשיצאתי מהלימודים, הרגשתי שאני מוכן לעבודה בשטח. הלימודים כאן פותחים בפניך דלתות, וכל מי ששואף להגיע גבוה, כדאי שיתחיל כאן.